הווידאו הזה הוא מסר לליכודניקים. לאותם ליכודניקים שאוהבים את ישראל, שההורים שלהם הצביעו לבגין ושמיר, שאוהבים את הילדים שלהם ואת הנכדים שלהם ואכפת להם מעתיד המדינה. כרגע שולט בישראל בן אדם, וזה בן אדם וזאת לא מפלגה, כי הליכוד כבר לא קיים כרגע. אין את מחל של פעם, אין את האנשים שאישו את המפלגה הזאת, שזכויות אזרח, זכויות אדם היו נר לרגליה. היא כבר לא קיימת. אני יודע שזה כואב לשמוע, אני יודע שההורים שלכם הצביעו למפלגה הזאת וקשה לוותר וקשה לשחרר, ויכול להיות שהמפלגה הזאת תחזור, יכול להיות. אבל כרגע כל האנשים שהיו מהות הליכוד כבר לא קיימים בה. יש רק בן אדם אחד, פולחן אישיות של בנימין נתניהו. הבן אדם הזה אסף סביבו כמה אנשים אומרי הן. האנשים האלו מאפשרים לבנימין נתניהו לסכן את הדמוקרטיה בישראל. זה מה שקורה היום, זה מה שקורה בימים אלו. המשפט שכל הזמן חוזר לי בראש, מהדהד לי מאז הבחירות האחרונות, זה דווקא נתניהו. הסלוגן הזה שהמציא איזה קמפיינר, כמו חמוצים, כמו... זה שאתם כל הזמן אומרים וכותבים דווקא נתניהו, ואני מנסה לחשוב מה זה הדווקא הזה ולמי אתם עושים את הדווקא הזה. לי? למרכז? לכל מי שלא מסכים עם ביבי נתניהו? לשמאל? למי? דווקא? למי אתם עושים דווקא? אתם חיים במדינה אחרת, עם אוויר אחר, עם מערכת חינוך אחרת, עם מערכת בריאות אחרת, אתם הולכים לסופרים אחרים שבהם המחירים זולים, לכם יש חשבונות בנק סודיים שרק אתם וביבי יודעים עליהם? לא. אתם חיים באותה מדינה, ודרך אגב, אם אתם חיים בפריפריה, אז אתם עוד יותר נדפקים. אתם לא עושים דווקא לאף אחד, בטח שלא למפאי, או לכל מיני דברים מזויים שקרו לפני 50 שנה, והם לא רלוונטיים יותר. אתם לא עושים דווקא לאף אחד, אתם עושים דווקא רק לעצמכם. תעצרו שנייה, תחשבו שנייה על המצב של ישראל היום. ישראל היום, ב-2019, סיימה עם הגירעון הכי גדול מאז 2003. 50 מיליארד שקלים. אתם אומרים, מה זה קשור אליי? זה לא חשבון הבנק שלי, נכון? אז זה כן חשבון הבנק שלכם. זה כן. כי זה לא ירד מהחרדים. אם ביבי יעלה, זה לא ירד מהחרדים, כי להם הוא הבטיח כסף. אלו מה מתנחלים, כי להם הוא הבטיח כסף. לכל מי שהוא הבטיח, יקבל. אז מאיפה ירדו ה-50 מיליארד האלה? כי צריך לחסות אותם. מהחינוך של הילדים שלכם. מהבריאות שלכם, אתם תמשיכו לחכות בחדר מיון 24 שעות, ההורים שלכם ימשיכו לישון שם במסדרון, והסיבה היחידה דרך אגב שהמערכת בריאות הזאת עוד בכלל חצי שורדת זה רק בגלל ההון האנושי, רק בגלל הרופאים, שכל רופא שם עובד כמו 4 רופאים, וכל אחות או אח או כל רופאה עובדים כמו 5 אנשים שונים. הון אנושי. הכסף איננו. הכסף גם לא נמצא במערכת החינוך. מערכת החינוך קרסה. יש פחות מורים, יש יותר תלמידים, אין הכשרה למורים, החינוך המיוחד בכלל לא מקבל כסף. זה לא מפריע לכם? למי אתם עושים דווקא? למי לעזאזל אתם עושים דווקא אם לא לעצמכם? מה, ביבי הוא קבוצת כדורגל? הולכים איתה באש ובמים? לא. לא. ביבי הוא איש מקצוע כמו אינסטלטור שדפק אתכם ולא תחזרו אליו. כמו שאתם הולכים לבית מלון וקיבלתם חרה של שירות, אתם לא תחזרו אליו. תחשבו שנייה, הייתם הולכים לבית מלון עם עובש על הקירות, הייתם חוזרים למקום הזה? ואומרים, לא, אין בית מלון אחר. זה בית המלון היחיד שאני יכול ליהנות בו. לא. זה לא בית המלון היחיד שאתם יכולים ליהנות בו, זה בית המלון שדפק אתכם. ואתם לא תחזרו אליו. אז למה אתם חוזרים אל ביבי? ב-2008... לקנות דירה ממוצעת בישראל, לקחו 74 משכורות. יש חישוב כזה. עושים אותו בכל העולם. ב-2017 זה 153 משכורות. זה כמעט פי 2. פי 2. אתם חושבים שלילדים שלכם תהיה דירה בקצב הזה? רק על זה ביבי צריך לקחת, לשים את המפתחות, להגיד שלום. כי הוא נכשל. הוא נכשל בהכל. הוא נכשל בביטחון. תראו מה קורה בביטחון. תראו שדות נשרפים בעוטף עזה, פעם אחת הוא לא ירד לשם. כמה שנים האנשים האלה חיים תחת איום של טילים? הוא הצליח? הוא הבטיח למוטט החמאס. הוא מוטט את החמאס? בחודשים האחרונים ביבי העביר לחמאס מזוודות מלאות בדולרים. ישירות. ליד. למה אתם תומכים בזה? זה נראה לכם הגיוני? אז הוא מטפטף שהשמאל והשמאל והשמאל יעשה לנו ככה ויעשה לנו ככה. מה השמאל עשה? להמשיך להסיט כל הזמן נגד השמאל ונגד הערבים. מה השמאל עשה? השמאל ניצח את ששת הימים.
למרות מחדל יום כיפור, הוא גם בסופו של דבר הצליח לנצח את יום כיפור. שמאל שהקים פה מדינה שהבנים שלו קבורים בחלקות הצבאיות, בדיוק כמו אנשי ימין. ו-20 שנה הוא מסית נגד השמאל. 20 שנה הוא לא מפסיק להסית. השמאל שכח מה זה להיות יהודים? מי עושה כזה דבר? יחוצפן. יחתיכת חוצפן, מי אתה שתתנף ככה על חצי מהמדינה? כשאתם תומכים בכזה בן אדם, איזה מסר אתם מעבירים לילדים שלכם? שזה בסדר לפשוע? שזה בסדר להיות חשוד ולא לעמוד לדין? אתם מקבלים כאלו הנחות? אחרי זה אתם מתעצבנים שאנשים רוצחים משפחות שלמות בכביש, חוצים קו הפרדה, מתנהגים כמו מטורפים, ולא מקבלים עונשים. אתם מתעצבנים שעוקצים קשישים. אתם מתעצבנים שמתעללים בפעוטות, ולא מקבלים עונשים. מה אתם רוצים? אתם תומכים בבן אדם. אתם תומכים בבן אדם שעושה הכל כדי לא לעמוד לדין. זה נשמע לכם הגיוני? אולמרט היה חשוד במעיט ממה שביבי חשוד. הלך, התפטר, עמד לדין, ישב בכלא. תגידו מה שתגידו עליו, ראש ממשלה מושחת. אבל עמד כמו גבר. והוא לא רץ למשרה ציבורית עכשיו. אריה דרעי לעומת זאת, גנב מכם כסף, כשר פנים, וביבי החזיר אותו להיות שר פנים. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. לאריה דרעי הייתם נותנים להיות רואה החשבון שלכם? הייתם נותנים לו את הכסף שלכם? הייתם סומכים עליו עם כל החסכונות שלכם? אז למה אתם סומכים עליו כשר פנים? למה זה בסדר לשים אותו שם? למה זה בסדר לתת לסמוטריץ' להיות חלק מעניין? סמוטריץ' היא מצעד הבהמות, שישבה הומואים ולסביות לבהמות. תעצרו שנייה, תחשבו מה זה אומר. תחשבו על כל הילדים שלכם שאולי הם הומואים ולסביות, בין אם בארון או לא בארון. מצד הבהמות, רפי פרץ, שבעד טיפולי המרה, מי האנשים האלה בכלל? זה אנשים שפעם היו בשוליים, קיצוניים משיחים, וביבי נותן להם מה שהם רוצים. רק תשמרו אותי בתפקיד, זה מה שהוא אומר. נפתלי בנט ואילת שקד אמרו, בריש גלי, שוחד, תן לנו תפקיד וניתן לך חסינות. כנראה ניתן לך חסינות, נחשוב על לתת לך חסינות. וואו, אל קפונה, מאפיה, איזה כיף. תן לנו, תשחד אותנו קצת, תשאר מחוץ לכלא. למה שהוא יישאר מחוץ לכלא? למה שהוא לא יעמוד לדין ובית המשפט יחליט אם הוא אשם או לא? ב-2015 ביבי ביום הבחירות מסתכל לטלפון שלו ומצלם וידאו. הערבים נעים בכמויות לקלפיות. 20% ממדינת ישראל. הרופאים שמטפלים בכם והאחיות שמטפלות בכם, הרופאות, האחים, הרוקחים, אנשים שהם חלק מהמדינה הזאת, לא יעזור לכם כלום. 20% מהמדינה הזאת. והוא אומר להם, אתם לא לגיטימיים. אנחנו צריכים להיזהר מכם. אתם סכנה. ליכודניקים, דמיינו את אנגלה מרקל ביום הבחירות הגרמני, אומרת את אותו דבר על יהודים, שהם נעים לקלפיות, שעמותות השמאל מביאות אותם באוטובוסים. שקר מוחלט דרך אגב, מה שהיה. דמיינו מה אתם הייתם צועקים. מה ביבי היה צועק? דופק על השולחן. אנטישמיות, אנטישמיות. מפה עד לירח היו צועקים אנטישמיות. אבל כשהוא עושה את זה, ל-20% חמישית מאזרחי המדינה שלו זה בסדר. והסתה נגד השמאל, הסתה נגד רבין. כל מי שלא איתו הוא אויב. כן, גנץ זה שמאל, רמטכ"ל שאתה מינית ושיבחת והיללת. פתאום הוא שמאל. אפשר לחשוב, עוד מילת גנאי. בוגי שעד לפני דקה היה בליכוד, זה שמאל? יאיר לפיד זה שמאל? גם ברק זה לא שמאל. אין שמאל יותר, אין ימין ושמאל, זה הכל שטויות, זה הכל המצאות שלו. זה הכל דברים שהוא רק מפמפם, עוד ועוד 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 ועוד. כדי להסיח את הדעת. אמן אשליות, קוסם, זה כל מה שהוא. הוא רק יודע לדבר. אף אחת מההבטחות שלו הוא לא קיים. אם ביבי היה מנכ״ל של חברה פרטית, הוא היה מפוטר מזמן. יותר אנשים נהרגים בתאונות הדרכים בישראל מאשר בכל המלחמות ביחד. ותיקחו את כל המלחמות ותאונות הדרכים, יותר אנשים מתים מזיהום אוויר בישראל, משני הראשונים גם יחד. מה הוא עושה בעניין הזה? איפה הלהט הזה? לא, אין להט. כשבדרום היו אזעקות, הוא עמד על סוכת מציל והצטלם. אתמול, בפריים טיים, הוא עומד ומגלה סודות צבאיים של מדינת ישראל. מסכן את ביטחון המדינה. היום בבוקר, כל אנשי הביטחון אמרו את זה. יוצאי צהל, לא רק שמאלנים.
ותחשבו כמה אנשי צהל, כמה אלופים, רבי אלופים, יוצאי מוסד, שבא, כולם אומרים את אותו דבר. כל האנשים שעבדו איתו, 99% מהם, שהוא רע לביטחון המדינה והוא מסוכן. והוא לא מביא אלטרנטיבה מדינית, אין מצע בחירות. מה אתה מציע? מה הוא מציע? מה אתה מציע כדי לפתור את הבעיה עם הפלסטינים? מה? לספח? סיפחת? לא. להיכנס להרוג את כולם? נכנסת? לא. מה אתה מציע? כלום, להישאר. הם ימשיכו למות, אנחנו נמשיך למות, אזרחים, חיילים, כל בסדר. בנימין נתניהו, כשאולמרט היה חשוד, אמר ראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות, אין לו מנדט מדיני ומוסרי לקבוע החלטות גורליות למדינת ישראל. זה מה שהוא אמר על אולמרט. נאה דורש, נאה מקיים, זה לא קיים בעולם שלכם. אתם תמשיכו לתמוך בבן אדם שדופק אתכם, את העתיד של הילדים שלכם, את האוויר, את החינוך, את הבריאות, את הכלכלה, את הביטחון. כמה שנים עוד תעופו פה טילים? מה זה הטיעון הזה של אף אחד אחר לא יצליח? כן, אף אחד אחר לא יצליח. עד כדי כך ניסיתם גנץ, בוגי, גבי אשכנזי, שלושה רמטכ"לים, לא מספיק לכם לנסות לתת להם צ'אנס פעם אחת? סתיו שפיר שנלחמת כמו מטורפת בשביל הכסף שלכם, לא בשביל הכסף שלה. סתיו שפיר הייתה יכולה לעשות היום יותר כסף מחוץ לכנסת. תראו איך היא נלחמת. בשביל מי היא נלחמת? עמותות השמאל, כל הקשקושים האלה שהוא מקשקש? לא. לחינוך של הילדים שלכם, שמתרסק, לבריאות הציבורית, שמרוסקת לגמרי. אתמול פורסם שכל משרדי החוץ בעולם כולו, הישראלים, משותקים. אין כסף, לא הגיע כסף. אין הסברה ישראלית, אין שום דבר. שגרירויות, הכל סגור. הוא נסע לפגוש את בוריס ג'ונסון, בטיסה שעלתה, אני רק מניח, יותר ממיליון שקלים, כולל הבטחה, דלק, בלה בלה בלה. לפוטו-אופ, הוא נסע לפגוש את בוריס ג'ונסון לפוטו-אופ, של כמה דקות בשביל הבחירות. לזה היה כסף, אבל משרדי החוץ וכל העולם סגורים. אתם יכולים לסנוא אותי, את המרכז, את השמאל, את גנץ, את ברק, את שפיר, את כל העולם, את כל מי שיצא נגד ביבי. אי פעם. אתם יכולים. זאת יכולה להיות ההצבעה שלכם, הצבעה של שנאה, הצבעה של נקמה על איזה משהו. או שההצבעה שלכם יכולה להיות הצבעה של אהבה לילדים שלכם, דאגה לעתיד שלהם, דאגה למדינה הזאת, כי המדינה הזאת כרגע, הדמוקרטיה שלה בסכנה. אני יודע שזה נשמע פומפוזי, אני יודע שזה נשמע גדול, אבל זה נכון. ביבי העיף את כל שומרי הסף. כל מי שיכול לבקר אותו, כל מי שיכול לתבוע אותו, כל מי שיכול לאיים על השלטון שלו בצורה דמוקרטית. וייף, יועץ המשפטי לממשלה, בן אדם שעבד איתו עד לא מזמן, מבקר המדינה שעכשיו הוא מינה, שעוצר דוחות של המבקר הקודם. בן אדם שלו, מבקר המדינה בן אדם שלו. כבר כמה חודשים, אם לא כמעט שנה, אין מפכ"ל משטרה בישראל. זה נשמע לכם הגיוני שהבן אדם הזה יש לו עיתון משלו וערוץ טלוויזיה משלו ועשרות עיתונאים ימנים, הרבה יותר משמאלנים דרך אגב היום, הרבה יותר. זה נשמע לכם הגיוני שלראש ממשלה יהיה עיתון משלו שמחולק חינם דרך אגב? זה שוחד בחירות פר אקסלנס, כי העיתון הזה מפסיד כסף, מישהו משלם אותו, הוא מחולק חינם, והוא ממשיך להתקרבן שהתקשורת רודפת אותו, כי יש כמה עיתונאים אמיצים שעדיין עושים את העבודה שלהם. חברים, ביבי נתניהו הוא נוכל, שרמנטי, רעיל, מסית, מפלג, מסני, שיגרום פה למלחמת אזרחים, ושמנסה למוטט את הדמוקרטיה הזאת. אם אתם יודעים משהו על ההיסטוריה של העולם, על איך רודנים נהיו רודנים, זה. אנשים שנבחרו בבחירות, רובם, העיפו את כל מי שמהווה איום עליהם, שיתקו את מערכת בתי המשפט, השתלטו על התקשורת, ונהיו רודנים. וזה מה שהוא מתכנן דרך אגב, שיהיה לכם ברור. במיוחד אם הוא לא הולך לזכות בבחירות האלו. אתם צריכים ללכת ולהצביע למי שטוב למדינה, למי שטוב לכם, לעתיד שלכם, לעתיד של הילדים שלכם, ולא מתוך איזושהי שנאה או נקמה. אתם לא נוקמים באף אחד, רק בעצמכם.
אתם לא דופקים את אף אחד, רק את עצמכם. ביבי לא רואה אתכם ממטר. ביבי לא רואה את הפריפריה ממטר. הוא לא רואה את עוטף עזה ממטר. הוא לא עשה בשבילם כלום. הוא לא יעשה בשבילם כלום. הוא לא יעשה בשבילכם כלום. כלום. אתם לא מעניינים אותו. בדיוק כפי שאורנה פרץ לא עניינה אותו, שבאמצע נאום היא הפריעה לעוד מעלתו, שהיא משלמת את המשכורת שלו, ואמרה לו שזה לא בסדר שהוא סגר חדר מיון בקריית שמונה. תחשבו על הזלזול באיך הוא ענה לה, את משעממת אותי. תחשבו איך הוא מורם מהעם, איזה זלזול יש בו כלפיכם. זה האיש שאתם שומרים לו אמונים? זה האיש שבשבילו אתם מצביעים? כי הפתק שאתם שמים הוא אולי טכנית הוא מחל, אבל הוא כבר לא מחל. אין כזאת מפלגה יותר. יש את ביבי והחבורה שלו. זה הכל. והם משתלטים על המדינה הזאת, והם, ועושים בה מה שהם רוצים. משנים חוקים כאוות נפשם, הכל כדי לשרוד פוליטית וגם לשרוד מחוץ לכלא. לכו תצביעו בשביל העתיד של הילדים שלכם. לא מתוך נקמה. שיהיה לנו בהצלחה.